אנחנו יוצאים לדרך, אנחנו במהלך הרבע שעה הקרובות, אולי קצת פחות, נדבר על תכנון ואי ודאות, איך נערכים נכון ל-2025. זה החלק שלי, כמה שקפים באמת מתודולוגיים סביב סוגיות של תכנון בחוסר ודאות. עידו יציג דמו במערכת monday.com שמדברת על ניהול פורטפוליו וניהול תוכניות עבודה וביצועים. אוקיי, אז אני רועי, אני מגיע מחברת אביב, זרוע הייעוץ של מטריקס, מוביל את פעילות הייעוץ ופיתוח ארגונים, ניסיון של מעל 15 שנות ניסיון בעולמות של ייעוץ וניהול פרויקטים מערכתיים, בעולמות של תכנון, בקרה, מדידה, פיתוח ארגוני באסטרטגיה. רגע לפני שנדבר על מה זו תוכנית עבודה, שאני מניח שרובכם מכירים, לפחות תכננתם, ביקרתם, עשיתם, הייתם מעורבים או כגורמי ביצוע או כגורמי תכנון, אבל רגע לפני שאנחנו מדברים על המתודולוגיה והכלים, בואו רגע נייצר איזשהו פריימינג של איפה אנחנו נמצאים היום ומה המרכיבים שמשפיעים לנו על תוכניות העבודה לקראת 2025. כמו שכולנו מרגישים ויודעים, אנחנו כבר עוד מעט מעל 11 חודשים במצב של שגרת חירום, במלחמה עקובה מדם, עם אירועים באמת באמת שאף אחד לא חלם עליהם אם היינו מדברים לפני שנה, שהם אכן אלו שיקרו. ובתוך המציאות הזאת אנחנו צריכים גם לשאול את עצמנו מה אנחנו רוצים להשיג בפרויקטים, במשימות, בתוכניות שלנו בשנה הבאה. המאפיינים כמו שכולנו מרגישים אותם זה חוסר יציבות, המציאות משתנה מבוקר לצהריים לערב, יש שיבושים בשגרה, אנשים יוצאים וחוזרים ממילואים ועקורים מבתיהם, אנשים מפונים, יש המון המון חוסר יציבות ואי ודאות שמייצר גם אי ודאות כלכלית, שמרנות בעולמות של תקציבים ובניהול סיכונים, ופחות ארגונים רוצים עכשיו לייצר שהם תוכניות בומבסטיות או פרויקט או מגה פרויקטים, אז גם האי ודאות כלכלית משפיעה לנו על עולם של תכנון בחוסר ודאות. השינויים הדחופים שכולנו מכירים, כמו שהזכרתי קודם, שאנשים באים, יוצאים, הולכים, המבנה והניהול של הצוותים הולך ומשתנה תוך כדי תנועה. יש שינויים של ביקושים למוצרים, נולדו מוצרים חדשים בתוך שגרת החירום, יש פחות ביקושים למוצרים אחרים, וכמובן בציפיות שלנו כעובדים, שלנו כאנשים, שלנו כבני אדם בתוך סביבה לאומית באמת מאוד מאוד קשה ומאתגרת. אותם שינויים מביאים אותנו לשאול את השאלה תמיד, רגע, למה אני מתכנן? אני לא יודע מה יקרה עוד חודש, מה יקרה עוד רבעון, מה יקרה עוד חציון, אבל גם על זה תכף ננסה לתת כמה כלים ודוגמאות. ושמסתכלים על הארגון הזה, ארגון, הקשב בו הרבה פעמים מוגבל, השיח מאזורים של אסטרטגיה ופיתוח ותוכניות הופך להיות הרבה יותר טקטי, של לייצר איזושהי רציפות עסקית, רציפות תפקודית, ולא תמיד יש קשב ופנאי לייצר תהליכים שהם טיפה יותר ארוכים. העולם של well-being והרווחת הפרט בתוך הארגון, גם זה משפיע על עולם של ביצועים ותוכניות עבודה. ואני חושב שאחד מהדברים שאני אחזור עליהם יותר במפגש הזה זה העולם של ידע, מידע והחיבור לרלוונטיות עסקית ונתיב קריטי שמאפשר לארגון להמשיך ולפעול, ואת כל זה אנחנו גם נוכל לקחת ולשים לתוך תוכניות העבודה שלנו לשנה הבאה, את אותם מרכיבים ואת אותם מאפיינים ארגוניים שמשפיעים על העשייה של כולנו. אני מניח שבחלק מהמקומות יש יותר ובחלק מהמקומות מה שאמרתי הוא קצת פחות, אבל בסוף רגע איזושהי מסגרת של מה זה אומר לתכנן בחוסר ודאות, איזה מגמות וטרנדים אנחנו רואים בעולמות של חקר ומחקר שאנחנו עוסקים בעולמות של תכנון מדידה ובקרה, ומה משפיע על תוכניות עבודה לקראת שנה הבאה. עולמות של דיגיטציה, טרנספורמציה דיגיטלית, עיסוק בדאטה הוא כל הזמן כאן, כולם מדברים, לא כתבתי AI כדי לא לשחוק עוד יותר את המילה, אבל העולם הזה הוא כאן והוא עכשיו, ומה עושים איתו לא לכולם ברור, מה זה ייצר, מה זה עושה, אז העולמות האלו היו איתנו והם הולכים לצבור תאוצה בצורה הרבה יותר דרמטית במהלך השנה הקרובה. העולם של עבודה מרחוק, צוותים מבוזרים, ראינו קורונה, למדנו כי טוב, אפשר לעבוד מרחוק בכל מיני מודלים היברידיים, כל המגמות מראות שזה כאן כדי להישאר, שיש יותר עבודה היברידית, יותר ניהול פרויקטים שהוא היברידי, בעבודה במקטעים, בעבודה בחלוקת משימות ועבודות הרבה יותר דחופות ומאורגנות, שלא כולם באים בבוקר לאותו מקום, עושים את המשימות ואפשר לחלק ולתכנן, אלא הרבה יותר שליטה מרחוק ועבודה היברידית. העולם של האג'ייל, מי שמגיע מעולמות ה-IT ו-DevOps, בטח לא צריך להזכיר את זה, אבל גם זה כאן כדי להיכנס לתוך תוכניות העבודה, שזה השפעה גם על האופן שבו בין תכננים. פעם היינו עושים תוכניות אסטרטגיות, רב שנתיות, תוכנית חומש,
אז רואים הרבה יותר מגמות של לעבור לקבועי זמן תכנון יותר קצרים, במקטעים יותר קצרים, בלהסתכל על המשימות שלנו והתכולות שלנו בתוכניות עבודה בצורה יותר אג'ילית. העולם של ניהול סיכונים הוא ממש כאן כדי לעזור לכם בעולם של תוכניות עבודה, לשאול את עצמנו, רגע, בניתי תוכנית יפה ומפוארת, עכשיו עליה נכון לייצר איזושהי תוכנית או ליישם בה מתודולוגיה של ניהול סיכונים. זה משהו שבסביבה של חוסר ודאות ותכנון בחוסר ודאות זה כלי שמסייע לנו לבדוק ולראות כל הזמן האם היכולת שלנו לממש את הפרויקט, מה ההסתברות וההשפעה שאם פרויקט לא יתקיים. אז העולם של ניהול סיכונים נדבר על זה, אולי עידו גם יספיק להראות דוגמה. אוטומציה של תהליכים וקיימות ואחריות חברתית, אלה שתי מגמות נוספות, גם בצד ההון האנושי בתוך ארגונים וגם בביזנס פרוסס של תהליכים ארגוניים בתוך ארגון. יש פנימה לתוך המגמות והטרנדים שישפיעו על האופן שבו ארגונים מנהלים את תוכניות העבודה שלהם. כבר התחיל בשנה הזו ויצבור תאוצה לקראת התוכנית של 2025. בסוף מנכ"ליות מנכ"לים ירצו לראות תוכנית שמדברת שפה כזאת שיודעת להעשיר את הרכיבים האלו שמייצרים ארגון שמתפקד בצורה יותר אפקטיבית. לכל האירוע הזה של שיבושים והפרעות יש מונח מקצועי נקרא ווקה, שמדבר על תנודתיות, חוסר ודאות, עמימות, מורכבות. מי שירצה אחר כך גם נוכל כמובן לשלוח את המצגת, שמדבר על עולם בשיבוש, עולם בהפרעה וטרנספורמציה. העולם משתגע, כל הזמן יש שיבושים, כל הזמן יש תהליכים שמשתנים. אנחנו, כמו שהזכרתי כבר כמה פעמים, בעולם של שגרות, יש שגרת חירום, יש אי ודאות כלכלית, יש מיתון, מגפה, אירועים משבריים. העולם הזה בשיבוש שהוא כל הזמן אנחנו חווים אותו, והוא גם מחייב אותנו לייצר מרכיבים וערכים שונים בארגון. אחד, שתיים, בתוך תוכניות העבודה, לא נכון רגע מבחינתי, עוד פעם אני אגיד בצניעות, לגלגל משימות שאנחנו רגילים לגלגל משנה לשנה, אלא את כל השאלות האלה צריך לשאול את עצמנו כשניגשים לתוך תוכנית העבודה של השנה הבאה. אז כשיש חוסר ודאות והולכים אל הלא נדע, אז אמר דני סנדרסון, לא אני, איך נדע אם זה טוב או רע? אז שלושה רכיבים שאנחנו שמים אותם רגע כנושאים שאפשר אחר כך גם לראות יישום שלהם בפלטפורמת מאנדיי. זה לאתר את הנתיב הקריטי, לשאול את עצמנו כל הזמן מה הם אותם רכיבים שרלוונטיים כדי לממש את הפעילות העסקית של הארגון. מהי אותה פעילות ליבה עסקית שמאפשרת לארגון להמשיך ולהתקיים ולפעול ולהיות מספיק גמיש לשינויים ולתגובות ולהיות מהיר בתגובות שלו. והדרך לזה זה לנסות לאתר את הנתיב הקריטי של פרויקטים, של משימות, של רכיבים כמו הון אנושי, טכנולוגיות שבעצם תומכים בתוך התהליך ומאפשרים אותו. אז זה מאוד רלוונטי לעולם של נתיב קריטי. שיטות הניהול, מה שהתרגלנו זה שיש צוות, מפעילים אותו, מנהלים אותו, יש שגרות, יש מידע, יש בקרה. זה לא בהכרח נכון בסביבה של תכנון בחוסר ודאות. היום העובדת נמצאת, העובד נמצא, מחר הוא לא יהיה, הוא יוצא לתקופה, הוא חוזר, לוקח זמן להכניס אותו לעניינים, יש לנו ירידה בזמינות כוח האדם, ירידה לפעמים גם בקשב הארגוני והניהולי. אז זה דורש מאיתנו רגע לייצר גיוון בשיטות הניהול, לעבור לעבוד במתודות מגוונות של ניהול צוותים, בין אם זה מטריציוני, ניהול קלאסי, ורכיבים שבעצם מטמיעים שיטות ניהול חדשות ואחרות. החלק השלישי זה כל הזמן חוזרים על AI זה אם תעשו גוגל טרנד זה כנראה הבאזוורד הכי חזק שיש, אבל אני שואל את עצמנו, כל אחד מהאנשים שנמצא כאן, אני מעריך שהוא עלה לכאן כי מעניין אותו להבין מה צריך לעשות בעולם של תוכניות עבודה ואיך אני משלב עולם של AI. רק שבוע, יום רביעי, עשינו כבר בכל יום עלה לפחות 3-4 אנשים שאלו רגע איך נערכים, מה עושים עם ה-AI. אז אחד מהרכיבים זה איך נערכים בתוכנית עבודה לאימות של AI ואיזה השפעות יש לו על הארגון. AI מערב השפעות שקשורות להון אנושי, שקשורות לדאטה, שקשורות לתשתיות IT, שקשורות לעולמות של אבטחת מידע ופרטיות ולאיזושהי ראייה ארגונית כוללת, ואיך נכון לנו, אולי לא להתחיל מחר עם להטמיע מנגנונים כאלה ואחרים, אבל איך נכון לארגון להיערך לאימוץ של אותם כלי AI, ואולי AI גם יכול לעזור לנו לבנות תוכנית עבודה שתהיה אפקטיבית יותר לארגון שלנו. אז גם על זה ננסה ככה לדבר אם יישאר לנו עוד רגע.
אמר פיטר דרוקר, הוא אחד מאבות הניהול, זה תורת הניהול, זה הדרך הטובה ביותר לחזות את העתיד, היא לנסות להמציא אותו. אז כשיש חוסר ודאות, ואנחנו לא יודעים לאן הולכים, אז בואו רגע בכל זאת ננסה לשים כמה כיוונים שיאפשרו לארגון לשמר תוכנית עבודה אפקטיבית, שתהווה איזשהו כלי עיקרי שאיתו הארגון יכול לעבוד, ולראות שהוא נמצא בדרך לכיוון שבו נכון לו ללכת. את החלק הזה אני מחלק לשלושה רכיבים. יש בו חלק מקדים לתוכנית עבודה, חלק שמדבר על תכנון, וחלק שלישי שידבר על מדידה ובקרה. אז רגע לפני שמתיישבים על התוכנית, אז גיבשנו מהניסיון שלנו כאן איזשהו מדריך, נוכל גם מי שירצה ישלח אחר כך מייל או פרטים ולהעביר את אותו מדריך מאוד קצר, 2 עמודים, למה צריך לעשות ברמת שאלות מנחות בכלל לפני שמתיישבים לגלגל את תוכנית העבודה מהשנה הנוכחית לשנה הבאה או לייצר איזושהי תשתית של תוכנית עבודה. אז שאלה ראשונה זה איך נראית הסביבה החיצונית, האם השתנו לנו התוכניות, נושא הליבה בעקבות המציאות של שגרת החירום שבה אנחנו נמצאים, האם יש תחומים חדשים, שווקים חדשים, לקוחות חדשים, משימות חדשות, שינויים חיצוניים שמביאים את הארגון למקום שהוא אחר, שהוא שונה, שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו, אחד. שתיים, איזה מגמות שדיברנו קודם באמת באמת משפיעות על החברה, גם בצד של כלי התכנון והדיגיטציה, גם בצד של מוצרים חדשים שעתידים להיכנס, גם אם אנחנו הולכים להטמיע עכשיו מנגנונים של AI או BI או עולמות של ניהול לפי ביצועים, האם אנחנו הולכים לתהליכי M&A, מיזוגים ורכישות, האם יש מגמות שבעצם הארגון צריך להתמודד איתם בצד החיצוני. בסביבה הפנימית הייתי שואל 2 שאלות, אחד זה איפה אנחנו נמצאים, ממש בסוג של הערכת מצב, מה המצב המוכנות הארגונית כדי לייצר תוכנית עבודה אפקטיבית בשנה הבאה, בצד של תשתיות ארגוניות, בצד של תהליכי עבודה, בצד של מוכנות מנטלית אפילו להתמודדות עכשיו עם אירועים שהם איתנו תקופה ארוכה, סטטוס ההון האנושי שלנו, יש לנו מספיק עובדים, פחות עובדים, אנחנו צריכים לצאת למהלכים של גיוס והכשרה, אז זה בצד מוכנות הארגונית. 4, זה הקו המנחה שתמיד אני יושב ושואל, רגע, מה אני רוצה בתוכנית עבודה? אני שואל את עצמי, מה הערך שאני רוצה לייצר? מה אני רוצה להשיג? מה חשוב לי שהלקוחות שלי, שהאנשים שאיתם אני עובד יקבלו, והערך שאני אקבל כארגון. השקף הזה מראה בעצם איזשהו מודל שמסתכל רגע לפני שאנחנו צוללים לתכנן תוכנית עבודה, אנחנו היום בספטמבר, בדרך כלל ארגונים זה התקופה בשנה שמתחילים לדבר על תוכניות עבודה, בחלק מהמקומות כבר מאיצים וכבר מגבשים תוכניות והולכים לשלב של אישור, אבל יש פה מודל שאומר איך אני מתמקד בליבה הארגונית. יש הרבה ארגונים שבהם אני מגיע ומסתכל ואומר רגע, למה מתעסקים בזה? זה מפעל זבל במרכאות כמו אומרת המתודה. אז כאן יש כלי שאומר בוא נסתכל על התשתיות הארגוניות בשכבה האפורה, מעל זה ננסה לחלק את עולמות התהליכים להבחנה בין תהליכים חיוניים, זה אותם תהליכים שתומכים ברציפות העסקית והתוצאות של הארגון, ואותם תהליכי מטה משלימים עליהם נצטרך לתת מענה בנפרד, כמו עולמות של רכש והצטיידות ותהליכים כאלו ואחרים שהם לא תמיד בליבה העסקית. האם המבנה הארגוני ומודל ההפעלה הארגוני הוא באמת הרלוונטי כדי לממש את הפרויקטים, ליישם את הפרויקטים, שאני מסתכל עכשיו על תוכניות עבודה, הם בדרך כלל בסוף יש להם אחראי, מישהו צריך לעשות דליברי לדבר הזה, האם אותם יחידות ערוכות בעצם לקלוט תוכנית עבודה ארגונית בהיקפים שאנחנו רוצים להיכנס אליהם. זה בצד של רגע לפני שבכלל מתיישבים לתוכנית העבודה, מה הביצועים, מה התוצאות, מה ה-SLA שאני רוצה להשיג, והאם הארגון, איפה הוא נמצא ולאן הוא צריך להגיע. שלב התכנון, כאן יש הצעה, לא חייבים לאמץ את הכל, שמדברת על איך אני לוקח אסטרטגיה ומתרגם אותה למימוש של בתוכנית עבודה. אז יש לנו מטרות, שכבת המטרות שהן ההישגים בטווח הארוך, ב3 שנים, 5 שנים קדימה, לאן הארגון מכוון, בדרך כלל יש לכל ארגון עד 10 מטרות מקסימום, שבעצם לשם מכוונים. משם יורדים לקומת היעדים, שזה הישגים בתקופת הביניים, בדרך כלל ייכנסו לתוכנית עבודה רב שנתית, ובסוף יש בתוך יעדים משימות ופרויקטים. לא בהכרח אותו דבר, גם פה נכון לשאול את עצמנו מה אנחנו רוצים לנהל בתוך תוכנית העבודה. האם רוצים לנהל כל בורג, כל משימה, כל פרט, או לנהל מגה פרויקטים, או כל דבר באמצע. עכשיו, יש ארגונים שמוותרים על קומת המטרות ואומרים בוא נדבר יעדים, יש מקומות שמוותרים ביעדים בוא נדבר מטרות, אבל יש מקומות שזה עוזר לארגון להסתכל כל הזמן לראות על גם וגם, שהמטרות והיעדים תומכים זה בזה, נדבר על זה גם
מפגש הבא, מי שירצה, אנחנו הולכים לדבר על עולם של מדידה ואיך מחברים בצורה תוצאתית גם את עולם הפרויקטים בתוכניות עבודה לפיתוח עסקי, ארגוני, כלכלי, במשימה, ואת זה תכף עידו גם יראה ב-Monday. נגדיר שם, תיאור קצר, מדדי תפוקה, נשתדל לעבור מתשומות לתוצאות, לתפוקות ברורות ומובחנות עם תאריכי התחלה, סיום, שיהיה בהם אחראי אחד, לחבר תקציב כדי להיות רלוונטיים לביזנס, נכון, לחבר משאבים ארגוניים, כלכליים, שרלוונטיים לעולם של המשימות, אז גם כאן נראה דוגמה לאיך מחברים תקציב לפרויקטים, ולא פחות חשוב ואולי הכי חשוב זה מה התלויות והזיקות והסינכרון ואינטגרציה בין המשימות והפרויקטים השונים. שלב המדידה, בנינו תוכנית, עכשיו צריך לשים שגרות, כי לשים תוכנית עבודה, אז בסוף מישהו אומר בואו נעשה עם זה משהו, בואו נעשה עם זה משהו, ידרוש מאיתנו לשים שגרות מדידה, אם הן שגרות חודשיות, שבועיות, רבעוניות, חציוניות, שנתיות, כל ארגון מתאים לעצמו לפי הקשב הארגוני והיכולת להקל, בעצם כלים ושגרות של מדידה ובקרה. אחד מהנושאים המאוד ערים בנושא הזה זה איך מתאמים עכשיו בין בעלי התפקידים השונים, בין ה-PMOים למנהלי הפרויקטים, למנהלי מוצרים, לדרגי ניהול, ואיך מייצרים אינטגרציה מיטבית שכל אדם שיודע שהוא אחראי על משימה יודע שהוא עומד בלוז, בתחולה, בתקציב, ואם גם הכנסנו סיכונים אז בעולם של סיכונים. אותם שגרות מדידה שבעצם דורשות מהארגון לעבור משיח של תמונת מצב להערכת מצב וקבלת החלטות. בסוף הכלי של תוכנית עבודה אמור לאפשר לנו לקבל החלטות יותר טובות ולהסתכל נגיד בסוף רבעון איפה אנחנו נמצאים ביחס למה שכיוונו, לנסות לקייל ולדייק, וזה שיח של הערכת מצב. התפקיד שלנו הוא בעצם כל הזמן לתרגם להנהלה איפה אנחנו נמצאים, לאן רוצים להגיע, והכלי של תוכניות עבודה חשוב מאוד שהוא יהיה רלוונטי והוא יהיה בתוך המשחק ויעזור לנו לבצע את זה. כמובן להשאיר יותר גמישות בעולמות של תכנון בחוסר ודאות, אז העולמות של בלתי צפוי מראש ובלתי מתוכנן הוא מאוד מאוד רלוונטי, ונכון רגע להשאיר טיפה יותר אורך נשימה בעולמות של פרויקטים. אם עד לפני שנה, שנתיים היינו בוא ננהל עד אחרון המשימות, היום בגלל המציאות והשינויים התקופים שאיתנו כאן כדי להישאר, כנראה, אני מקווה לא אגיד לנצח, אבל כנראה לתקופה קרובה, אז נכון להשאיר הרבה יותר מקום לגמישות. בעולם של מדדים, אז כמו שהזכרתי ותכף נראה בדוגמאות, נכון רגע לדבר על מהם המדדים, לכל משימה להגדיר מה המדדים שאני רוצה למדוד, באיזה כלי ובאיזה אופן אני מתכלל את תמונת המצב, איך אני עובר ממדד של תשומות לעולם של תוצאות, וגם שם את זה באיזשהו דשבורד שמספר לארגון, רגע, השקענו כל כך הרבה כסף, יצאנו לאוף סייט, עשינו הערכת מצב, בנינו תוכנית עבודה, אבל בואו רגע נראה איך הכלי של תוכניות עבודה חי את הארגון לכל אורך התקופה. אני ארוץ על זה מהר ואני ממש בעוד דקה אעביר לדמו של מאנדיי. בעולם של ניהול ביצועים אז אפשר להסתכל רגע על מדדים בארבעה רבדים, בעולמות של תשומות כמו זמן, כמו השקעה ברכיבים שהם חיוניים לתהליך, משם המדדים שקשורים לתהליכי העבודה, לשיטות העבודה, ואחר כך הקומות היותר גבוהות מדברות על מדדי הצלחה של תפוקות, של תוצרים מובחנים ותוצאות מובחנות שהארגון מצפה לקבל מכל אחת מהמשימות, וגם לזה נכון רגע להגדיר מה הנורמה, איך אני רוצה למדוד אותה, איך אני מתעד את זה. אחד מהרכיבים הסופר משמעותיים בעולם של תוכניות עבודה זה לנהל את מעקב השינויים והגרסאות שיצרנו וביצענו כדי כל הזמן לנסות ללמוד ולהתפתח, ואיך אני מנהל את זה כמערכת איכות כוללת שאני גם מתחקר וגם רואה שאני משתפר. יש פה קצת דוגמאות לתוצרים, בניהול סיכונים, במפת חום כזאת שמראה כשאני מסתכל על תוכנית עבודה, איך אני גם מצמיד לתוכנית לניהול סיכונים, שמאפשרת בעצם לארגון לראות שהתוכנית יש לה כלים שמאפשרים לו לחזות בצורה אולי טיפה יותר טובה אם דברים יקרו או לא, עומסי עבודה וניהול העומסים שתכף גם נראה את זה במוצר, אבני דרך שזה כמובן מאוד מאוד חשוב בעולמות של משימות ופרויקטים. שקף אחרון, שורה תחתונה, כשמסתכלים על עולמות של תוכניות עבודה בחוסר ודאות, אנחנו באים ואומרים, נכון לנהל בתוכנית עבודה ככלי תומך בקבלת החלטות ולהסתכל על הנתיב הקריטי. מה הם אותם רכיבים שמשפיעים על העסק, על הארגון, שמאפשר לנו כאנשי תכנון, מדידה, בקרה ומנהלות ומנהלים, להבין שהארגון מתמקד במה שחשוב, במה שעיקר ובעשייה הרלוונטית לפעילות של הארגון.
וזה חלק מהרכיבים שגם נרצה, אם תרצו, נשמח לדבר בפגישות הבאות. זה פוגש אותנו כמעט בכל הפרויקטים והליוויים שאנחנו מבצעים עם ארגונים. ותודה רבה על הזמן ועל הקשב, ואני מעביר אליך, עידו, להציג את הדמו. אני עידו ארמלך, אני מנהל את צוות ה-Customer Success, צוות ההטמעה של כלי מאנדיי ללקוחות מטריקס DevOps. ורגע, נעבור למצגת. אז ככה, אני אתחיל בהסבר קצר מי אנחנו מטריקס DevOps, ואז מה זה מאנדיי ומה הקשר שלנו למאנדיי, כמה מילים על נימבוס, הענן הישראלי, ואז נעבור לדמו, ובסוף גם נשתדל להשאיר זמן לשאלות. אז קודם כל קצת עלינו, על מטריקס DevOps. חברה קיימת כבר משנת 2000, במהלך הדרך נרכשה על ידי מטריקס. בעצם אנחנו כלים מעל 50 מומחים בכלים שונים, ביניהם גם מאנדיי, אבל יש גם כלים נוספים שאנחנו מייצגים ונותנים שירותים סביב הכלים האלו. מעל 20 כלים כאלה שאנחנו שותפים שלהם, ביניהם גם ג'ירה, ביניהם גם מייק ועוד, ומעל 500 לקוחות בסך הכל, כל מיני תחומים. קצת על מאנדיי, אז מי שלא מכיר, מאנדיי היא חברה ישראלית, שהמטה שלה נמצא בישראל, מעל 1,000 עובדים בישראל, 2,000 עובדים בעולם. בארץ יש כמה פרטנרים, ביניהם גם שאנחנו ברמת הפלטינום פרטנר, שזו הרמה הכי גבוהה שיש לשותפים של מאנדיי פה בארץ ובכללי. קצת על מאנדיי, למי שלא מכיר, אז בעצם מאנדיי הוא כלי שבנוי מבילדינג בלוקס, יכולות שממש בלחיצת כפתור אפשר לייצר המון תהליכים מאוד מורכבים בלי כתיבה אחת של קוד, כל מתוך יכולות ובילדינג בלוקס בתוך המערכת. אנחנו מיד נראה את זה בדמו. באמת יש סוגים שונים ורחבים של תחומים ותהליכים שאפשר לנהל במאנדיי. היום אנחנו נתמקד בניהול תוכניות עבודה, אבל באמת יש המון סוגים ומוצרים של מאנדיי ותהליכים שאפשר לנהל בתוך המערכת. כמה מילים על נימבוס. אני יודע שלא כל המשתתפים פה בארגון הם ממשרדים ממשלתיים או מוסדות ממשלתיים, אבל חשוב לדעת שמאנדיי נכנסה היום לנימבוס, הענן הישראלי, שבעצם כל תהליך הרכישה של הארגונים הממשלתיים נעשה עכשיו בצורה הרבה יותר קלה ומהירה ופשוטה. מי שזה רלוונטי עבורו ומעוניין בעוד פרטים, אז כמובן זמן לשאול בסוף, וגם אם צריך נקבע שיחה פרטנית עם כל אחד ונעלה את האופציות. ונעבור לדמו עצמו. אני אתחיל באיזשהו וורקסבוק קצר על מאנדיי לכל מי שלא מכיר את הכלי, כל מי שנחשף אליו פעם ראשונה, ככה שבאמת נהיה מיושרים, ואז נצלול לדמו עצמו. סבבה. טוב, אז לכל מי שלא מכיר מאנדיי ולא ראה ולא נתקל עד היום, אז בעצם מאנדיי, הבסיס שלו זה המסך שאנחנו רואים מול העיניים, זה מה שנקרא בורד במאנדיי. הבורד הזה יכול להיות מה שאנחנו נבחר, זה יכול להיות רשימה של פרויקטים, זה יכול להיות רשימה של משימות, זה יכול להיות רשימה של לידים ב-CRM, רשימה של אפיקים בפיתוח. באמת, מה שנבחר, כל אחד לפי התהליך שלו, שהבורד הזה בעצם מחולק לסלים, לגרופים, שזה יכול להיות לפי נושאים, זה יכול להיות לפי צוותים, זה יכול להיות לפי שלבים בתהליך, מה שאנחנו נבחר בהתאם לתהליך שאנחנו מנהלים על הבורד, וכל שורה, כל אייטם, זה בעצם המשימה שלנו, הפרויקט שלנו, האובייקט עצמו, שמחזיק גם מידע. בעצם יש לנו סוגים שונים של עמודות שמחזיקות לנו את המידע, אם זה עמודה מסוג פרסון, שממש שיוך היוזר, אחראי המשימה, מנהל הפרויקט, זה יכול להיות בן אדם אחד, זה יכול להיות כמה אנשים, זה יכול להיות קבוצה של אנשים, מה שאנחנו נבחר.
עמודת סטטוס, כשמה כן יהיה עמודת סטטוס, אפשר כמובן לערוך פה את הלייבלים, לשנות את הכותרות, כל מה שאני מראה מבחינת הכותרות, התוכן של הדברים פה יכול להיות גם בעברית, הדמו עצמו יהיה בעברית, אנחנו מיד נראה את זה. אז עמודת הסטטוס ממש אני יכול לערוך אותה, לקסטם אותה, אני יכול גם להשתמש בה לשימושים אחרים, אנחנו נראה את זה תוך כדי הדמו, לקחתי את העמודה הזאת ואני גם משתמש בה לסיווגים שונים, שאחר כך אפשר בדשבורדים ומסכים ניהוליים לעשות את כל החתכים והסיומנים לפי זה. עמודת תאריך, יכול להיות תאריך התחלה, תאריך סיום, מה שאנחנו נבחר, ויש עוד מגוון רחב של עמודות, אני לא אכנס עכשיו להכל, אנחנו נראה גם תוך כדי הדמו, יש עמודה של פורמולה לחישובים מספריים, ואפשר עמודת פיילס להעלות קבצים לתוך המערכת עם חיבור לדרייב חיצוני, עמודת מספרים, מיילים וכולי, יש מגוון רחב של עמודות שאפשר לקחת ולקסטם כל אחד לתהליך שלו. במידה אנחנו רוצים, גם יש לנו איזשהו אייטם שהוא משימה ואנחנו רוצים לפרק אותו לעוד רמה למטה, אז יש לנו יכולת גם לפרק את זה לסאב אייטם, לתת משימה, ולפרק את המשימה הזאת לתתי משימות למטה, לגורמים אחרים, עם עמודות אחרות, מה שאנחנו נבחר. דבר מאוד חשוב שיש ב-Monday זה ה-Bubble Chat, היכולת להתכתב פנימית, לנהל תקשורת פנימית על גבי המערכת בין כל הגורמים שנמצאים בארגון על המערכת, מה שלהתכתב פה כל שימור הידע שלנו, בעצם כל ההתכתבויות שהיום קורות אולי במיילים, סלקים, וואטסאפים, יכולות להתנהל פה בתוך המערכת, יכול ממש לתייג פה יוזר ספציפי, הוא יקבל על זה התראה גם פה בתוך המערכת וגם במייל, לכתוב פה הודעות, לצרף קבצים, אימוג'ים וכולי, ממש בלי תקשורת מאוד מאוד נוח ושימושי, ככה שגם במשך שנים אחרי זה אפשר לחזור למשימה ספציפית או לפרויקט ספציפי ולראות את כל ההתנהלות ושימור הידע של ההתכתבויות וקבצים שהיו על משימה ספציפית. רועי דיבר קצת על יכולות AI שמאוד חמות עכשיו נכנסות לכל מקום, אז גם ב-Monday יש לנו יכולות AI שאנחנו נראה במהלך הדמו, אז גם פה בתוך ה-Bubble Chat אני יכול להשתמש ב-AI, אם זה לתקצר טקסט שכתבתי או לקחת טקסט שכתבתי ולשפר אותו, אז זה לא שיש לנו פה שימוש ב-AI שאנחנו יכולים להיעזר בו בכתיבת הודעות או תיאורים של מידע, ובעצם אחרי שאנחנו בונים את כל התשתית הזאת של הבורד, חלוקה לגרופים, עמודות וכולי, אנחנו ממש יכולים לייצר תצוגות, אם זה תצוגות מפולטרות, פשוטות על פי פרמטרים שונים בתוך הבלוח, בתוך העמודות, ואם זה תצוגות קצת יותר ניהוליות, גרפיות, גאנטים וצ'ארטים וקנבנים, ובאמת יש פה מגוון רחב של תצוגות שאנחנו ממש בלחיצת כפתור יכולים לקחת ולהשתמש בהן, ובעצם כל עוד אנחנו מנהלים את המידע שלנו לגבי האייטמים השונים, בעמודות השונות, בבורדים, אנחנו יכולים לקחת ולייצר תצוגות אגרגטיביות לדרג הניהולי או גם ליוזר הקצה, לראות את המידע בצורה קצת יותר נעימה, מסודרת, שאנחנו נראה גם בהמשך של הדמו. ולסיום, אחד היתרונות הכי גדולים ב-Monday זה כל העולם האוטומציות והאינטגרציות, בעצם גם פה, אין פה שימוש באף שורה של קוד, יש פה המון אפשרויות של פעולות אוטומטיות שאנחנו רוצים שיקרו בתוך המערכת מכל מיני טריגרים שונים, אם זה כשנוצר אייטם חדש תשייך לי את מי שיצר אותו כאחראי, ואם זה כשמשתנה סטטוס תוציא לי התראה לבן אדם ספציפי או כמה, או כשתאריך מגיע, אז יש אוטומציות שהן מאוד מאוד פשוטות, ויש, ככל שאנחנו נצלול פה יותר לנושאים, יש אוטומציות יותר מורכבות, ואפשר גם לייצר ממש אוטומציה באפס, על פי אותם בלוקים, ולהגיע לתהליכים מאוד מורכבים. כשעל אותו רעיון, יש לנו אינטגרציות out of the box ל-40 כלים, שזה פועל באותה צורה, recipes, של אם זה מ-Monday לאותו כלי חיצוני, או מהכלי לתוך Monday, בדוגמה הזאת יש לנו Outlook, שזה מאוד נפוץ בארגונים, חיבור למייל, כשמגיע מייל,
תייצר לי פה אייטם, או הפוך, כשמייצר פה אייטם תייצר לי איזשהו מייל או זימון בתוך היומן, אז זה גם כן בצורה מאוד מאוד קלה ופשוטה, בכמה לחיצות כפתור. אז אחרי שרגע הבנו בכלל מה זה Monday ואיך זה עובד בבסיס, בואו נצלול לדוגמה עצמה ולתהליך עצמו של ניהול תוכניות העבודה. חשוב לי לציין שאת מה שאני מראה פה משמאל זה סופר גמיש, זה באמת איזושהי הצעת עבודה מתוך best practice שלנו, אבל כמובן שכל דבר פה הוא דינמי ואפשר לקחת ולשנות פה ולהתאים לכל לקוח ספציפית את העמודות, את האוטומציות, את החלוקה בתוך הלוחות עצמם. אז התהליך שלנו של ניהול תוכניות עבודה בעצם מתחיל מבורד ראשון, בורד העל שלנו שהוא בורד היעדים, שבו בחרתי לחלק את הגרופים לפי שנים, יעדי 24, יעדי 25, כך שגם יש לנו תמיד היסטוריה אחורה למה היה בשנים קודמות, ובעצם יש לנו רשימה של יעדים, ובעצם אני יכול לשייך אולי גורם שהוא המוביל אצלי בארגון של היעד הזה, לציין איזשהו טקסט חופשי מה המדד שלנו להצלחה, או אולי אפילו להוסיף מדדים מספריים שאנחנו רוצים למדוד אותם, אחר כך לקבל אגריגציות מתוך הפרויקטים והמשימות, לציין פה תקציב, כמה אנחנו מתקציבים כל יעד ויעד בתוך הארגון, רוצים לקבוע איזשהו תאריך יעד כמובן לאותו יעד, וכמובן קישור לכל הפרויקטים שמרכיבים ובאים לתת לי מענה לאותו יעד, שהפרויקטים האלה אנחנו מיד נגיע ונראה איפה הפרויקטים מנוהלים, אבל לפני שאנחנו בכלל מכניסים פרויקטים לתוכנית העבודה, בהרבה ארגונים יש תהליך של איסוף הדרישות, הרעיונות, הבקשות לפרויקטים, אז במאנדיי יש לנו יכולת לייצר איזשהו טופס דינמי, אינטרנטי, שאנחנו יכולים לשתול באיזשהו פורטל פנימי של הארגון, או לשלוח את זה כלינק לגורמים הרלוונטיים. הטופס הזה יכול להיות ממולא גם על ידי יוזרים במערכת, וגם על ידי מישהו שהוא לא יוזר במערכת, מישהו חיצוני, תלוי מה אנחנו נבחר ומה אנחנו נגדיר. והטופס הזה הוא טופס דינמי שמבוסס על העמודות שיש לנו בבורד, שתכף אנחנו נראה אותו. ויש לנו את הטופס שאנחנו דרכו בעצם יכולים להפיץ למנהלים השונים בתוך הארגון, ושהם יציפו בקשות ורעיונות לפרויקטים, אפשר להגדיר פה שדות חובה, אפשר להגדיר פה שאלות מותנות, עניתי על שאלה מסוימת א', אני רוצה עוד פרמטר או שניים, אני יכול בטופס להגדיר את התלות הזאת, וברגע שאותו גורם עושה סאבמיט ושולח את הטופס, המערכת מייצרת לנו את זה כשורה בתוך המערכת, כאייטם, עם כל המידע, יכול לראות גם מי הגיש את הטופס, ואז פה מתנהל כל תהליך האישור שלנו של כניסה לתוכנית העבודה, נעלי פה דיון על מה אנחנו רוצים להכניס לתוכנית העבודה, מה אנחנו כרגע בוחנים להכניס, וברגע שאנחנו נשנה את סטטוס הבקשה, שדרך אגב יש פה משחק מאוד מאוד רחב של הרשאות שאפשר לעשות בתוך המערכת, יש לנו הרשאות גם ברמת הלוח הכללי, של מי רואה או לא, גם ברמת כל שורה, יכול להיות שבתוך הבורד הזה יהיו 200 בקשות, אבל כל אחד יראה אך ורק את הבקשות שהוא הגיש, מנהלים יראו את הכל, וגם ברמת העמודה, אפשר ממש לנעול מי יכול לגעת בעמודה ספציפית, או ממש לראות עמודה ספציפית, אז גם פה עמודת סטטוס הבקשה, בעצם אנחנו יכולים להגדיר שרק גורמים מסוימים, גורמי ניהול, הם אלה שמחליטים מה אנחנו מקדמים לבחינה, ומה אנחנו מאשרים וכולי, וברגע שאנחנו נאשר פרויקט מסוים, אז בעזרת אוטומציות שהגדרנו מראש, אנחנו יכולים לראות שדברים מתחילים לרוץ פה, אז יקרו כמה דברים, אחד, השורה הזאת תכף תזוז, היא זזה לגרופ הרלוונטי של פרויקטים שאושרו, וגם הוא ייצר לי שורה חדשה בבורד הפורטפוליו שלי. בעצם רק לחדד, יש לנו מה ההבדל בין הלוחות, בעצם הפורטפוליו
זה כל הפרויקטים שכבר אישרתי והכנסתי לתוכנית העבודה ואני מתחיל לתכנן ולעבוד עליהם, ובמועמדים יש לי את כל הפרויקטים שאולי לא קידמתי או כרגע בבחינה, ואז גם יש לי היסטוריה אחורה. יכול להיות שהשנה אני לא אישרתי לקדם פרויקט מסוים, אבל עוד שנה או עוד פחות מהזמן, אני פתאום יבין שהפרויקט הזה הוא הכרחי ואני רוצה לקדם אותו, ויש לי אותו בסוג של backlog מאחורה, שאני יכול לקחת ולהחיות אותו מחדש. וכאן במסך הזה, בפורטפוליו הפרויקטים, שזה גם כן למי שמכיר כבר מאנדיי, ואולי לא מכיר את היכולת החדשה, אז מאנדיי יצאו בפיצ'ר חדש שנקרא בורד פורטפוליו, שהוא בורד קצת יותר משוכלל, שמאפשר לנו לראות את כל הפרויקטים מלמעלה בצורה מאוד מאוד קלה ונוחה ויפה. אז יש לנו כל שורה כאן בעצם פרויקט בתוך תוכנית העבודה, אני בחרתי לחלק את זה לפי התעדוף, לפי החשיבות של הפרויקטים, אבל זה גם כן, כמו שאמרתי, גמיש לחלוטין. כל פרויקט יש לו את מנהל הפרויקט, את השותפים אולי שלוקחים חלק בתוך הפרויקט, צריך שיהיה להם גישה לשורת הפרויקט. אני יכול לציין כאן האם מה מצב בריאות הפרויקט, האם הוא on track, off track, at risk, שעל פי זה גם אני יכול ממש לסנן ולראות פרויקטים ספציפיים. נגיד עכשיו אני רוצה להתמקד במה ש-off track, ולראות מה התעדוף שלהם ומה הסטטוס ולאיזה יעד זה מחובר למעלה, וגם ברור לכולנו שפרויקט הוא לא רק שורת הפרויקט, והוא מכיל עוד המון מידע ומשימות למטה, שאנחנו תכף נראה איפה הן יושבות, אבל גם ברמת הפרויקט, ברמת השורה, אני יכול לקבל אגריגציה של כל המשימות של הפרויקט, עם לוחות הזמנים שלהם וסטטוס המשימות, ואיזשהו אחוז התקדמות, וגם מבחינת תקציבים וניצול שעות, מה התקציב המאושר לפרויקט ספציפי, ומה הסכימה של העלויות בתוך הפרויקט, מתוך המשימות עצמן, ומה אחוז הניצול שלי של התקציב, ומה השעות המתוכננות שתכננתי על כל משימה ושימה ובכללי לפרויקט, ואיפה אני עומד בפועל, וגם הקישור לסיכונים בתוך הפרויקט, כמה סיכונים יש לי, ומה הדירוגים שלהם, ומה העלויות אולי שהסיכונים האלה עלולים לגבות ממני, שעל כל פרויקט אנחנו ממש יכולים לייצר גם איזשהו כרטיס פרויקט, כשאנחנו נכנסים לאותו בבל שאנחנו יכולים להתכתב ספציפית על אייטם ספציפי, על פרויקט ספציפי. יצרתי פה שתי תצוגות, אחת זה תצוגה של כרטיס פרויקט, שאני מקבל פה באיזשהו גלנס מהיר את כל העמודות של הפרויקט, במקום הגלילה ימינה-שמאלה, ומתחת לזה אני יכול לראות את הסיכונים או החסמים שיש לי בתוך הפרויקט הזה. אני יכול ממש לנהל אותם מפה, ולראות את הכל באיזשהו one page אחד לפי פרויקט, ככה שנגיד למנהלי הפרויקטים, זה נגיד יכול להיות המסך השימושי שלהם, שהם עובדים ביום יום, ומסתכלים פה ועוברים בין הפרויקטים שלהם, ובכל פרויקט הם יכולים לצלול ממש עד לרמת הסיכון הספציפי או החסם, וגם לרמת המשימות השונות שמפוזרות בין הצוותים השונים בתוך המערכת. אנחנו ממש רואים פה את המשימות, אם זה מאגף מסוים, ומה הסטטוס שלהם, ומי האחראי, והלוז, וממש כל המידע ברמת הפרויקט מלמעלה, אני יכול לראות דרך הכרטיס הזה, וגם לייצר איזשהו דשבורד לתוך הפרויקט, לראות תצוגה קצת יותר ניהולית, אם זה של גאנט, שאנחנו ממש יכולים לראות פה לפי צבע המשימות, מה הסטטוס שלהן, והכל פה גם פליקבילי, אני יכול מפה לצלול ולעדכן את המשימה, וכל תצוגה, גם בתצוגה שראינו מקודם, לעדכן את המשימה, וכל שינוי קורה בלייב גם פה וגם בלוח עצמו איפה שהמשימות יושבות, ולראות פה את התלויות בין המשימות, ולראות פה בייסליין, ולראות גם קריטיקל פאס, בעצם כל הדברים הטובים שאנחנו מכירים ביכולות גאנט ממערכות אחרות, אפשר גם לייצר פה ולהציג את זה. תצוגה נוספת זה ממש ניהול עומסים של עובדים, אנחנו ממש יכולים להגדיר פה איזשהו לימיט של שעות או של משימות שאנחנו רוצים לתת לכל עובד, ואז ככה לנהל את ה-capacity על עובדים
על כל משימה, אנחנו ממש יכולים להגדיר מה השעות המתוכננות שאנחנו מקצים לאותה משימה, זה לוקח ופורס את זה על ציר הזמן, וככל שהעיגול הזה ילך ויתמלא, אנחנו נראה אותו עיגול כחול UV, או עיגול אדום כשאנחנו בחריגה מהקפסיטי, ואז בצורה מאוד מאוד קלה ופשוטה, אני יכול לבוא ולעדכן ולהזיז את זה מגורם אחד לגורם שני, וככה לבסט את העומסים בתוך הצוות, בתוך הפרויקט. אני רואה שלא נשארנו הרבה זמן, אז אני אנסה להתמקד בכמה דברים אחרונים, אז רק להבין גם איך גורם הביצוע רואה בסוף את הצד שלו ואת כל המשימות. אז אני בחרתי לחלק את לוחות המשימות לפי האגפים ולפי הצוותים. מצד אחד זה נותן לנו את היכולת לייצר איזשהו טמפלט קבוע שכולם עובדים באותה שיטת עבודה, אבל כן נתתי איזושהי גמישות לכל צוות וצוות, לעשות אולי עמודות קצת אחרות, הרשאות קצת שונות, אז זה נותן לנו את הגמישות הזאת, ובעצם אני כגורם ביצוע, יש לי מסך אחד, one page אחד, שאני עליו מסתכל ורואה את כל המשימות מכל הפרויקטים שיש לי, במקום אחד, אז אני בתור גורם הביצוע יכול לראות אך ורק את המשימות שלי, המנהל יראה את כל המשימות של כל אנשי הצוות וכל הפרויקטים בוואן פייג' אחד, ויש לנו את שורת המשימה, ויש לי את הקישור לפרויקט הספציפי שאני יכול להיכנס ולראות את המידע, אני יכול לפרק את המשימה הזאת, לתתי משימות נוספים, כמו שהראינו בהתחלה, יכול להיות שזו איזושהי משימה גדולה מכילה המון פריטים קטנים ואולי גורמי ביצוע שאני צריך את העזרה שלהם, אז אני ממש יכול לפרק את זה כאן ולצרף קבצים לתוך המשימה, זה יכול להיות קובץ מתוך המחשב, זה יכול להיות קובץ מאיזשהו דרייב חיצוני, מה שאנחנו נבחר, ולוז מתוכנן, לוז ביצוע, כל המדידה של הפער בין הימים, אם אני בחריגה, לא בחריגה, תלויות בין משימות, dependency, משימה מתחילה אחרי משימה אחרת, אנחנו מזיזים את לוח הזמנים, זה יזיז את המשימה הבאה אחריה, או אנחנו רוצים כשמשימה אחת מסתיימת, מישהו מסמן דן, ישנה לי סטטוס במשימה הבאה בתור, כדי שהוא ידע שהוא יכול להתחיל, ויש לו בתוך ה-dependency המון משחקים, finish to start, start to start, כל היכולות של dependency, של לגים בין המשימות, יש פה המון אפשרויות, וכמו שראיתי קודם, קביעה של ה-estimated time של המשימה, או כמה שעות אנחנו בפועל ביצענו למשימה, התייחסות לעלויות, לתקצוב ולעלויות בתוך המשימה, וגם אולי סיווג של העלויות לפי סיווגים מסוימים, כדי שאחר כך אנחנו נוכל לחתוך ולראות את זה בדשבורדים. אז גאנט הראינו, דשבורד חשוב לציין שגם אפשר לעשות ברמת הבורד הספציפי, אז יש פה משהו שהוא מסך דשבורד פנימי של אגף ספציפי, של לוח ספציפי, ככה שנגיד מנהל צוות, מנהל אגף, יכול לקבל איזשהו one page אחד של דשבורד, שדרכו יכול לראות סכימה של כל הדברים שמעניינים אותו, לראות סטטוסים של הכל, המשימות מלמעלה, ואם רגע הוא רוצה לצלול ולראות, אז כמובן הוא יכול לראות את כל המידע, והדשבורד הזה מגיע בעצם כאן בסרק, שאנחנו ביחד בוחרים את הווידג'טים ואת התצוגות שאנחנו רוצים להשתמש בהם, וזה גם כן דינמי לחלוטין ומשתנה, מה שאני מראה פה זה באמת ככה משהו מהראש שלי, מהמשחקים שלי ומכל מיני לקוחות שעבדתי איתם, אז זה המסך הזה, אבל זה גמיש לחלוטין. בקצרה על לוח ניהול סיכונים וחסמים, אז גם במן יש אופציה לנהל בעצם את הסיכונים והחסמים שלנו עבור כל פרויקט ופרויקט. מתוך הסיכונים האלה אנחנו יכולים לייצר פעולות לביצוע משימות בעצם לצוותים השונים, לדוגמה פה יש לי איזשהו חסם שפתחתי פה מספר משימות לצוותים השונים כדי לטפל בחסם הזה, ואני יכול להמשיך ולעקוב אחרי המשימות האלה מתוך אותו חסם ולראות איפה זה עומד, וגם פה כמובן אפשר לעשות
דשבורד מסכם של כל החסמים והסיכונים ולראות איפה אנחנו עומדים. ומה קורה כמו בדוגמה פה שיש לי הרבה לוחות והרבה בורדים, בסופו של דבר אני רוצה לראות מבט על אחד של כל הדברים, כל הפרויקטים, כל המשימות, כל החסמים מכל המערכת במקום אחד. אז בשביל זה יש לנו את הדשבורד, שכמו שראינו ברמת הבורד, אז גם פה יכול לבחור איזה תצוגות שאני רוצה ולקסטם אותם, ולראות פה את כל המידע מכל הלוחות. חשוב לציין שההגבלה פה היא כרגע ל-50 בורדים, זה בקרוב יעלה ל-100 ו-200, ובעצם יש לנו כאן גם כן גאנט של כל הפרויקטים מלמעלה, אנחנו יכולים לראות כל פרויקט ופרויקט איזה משימות יש לו ומי הגורם האחראי ומאיזה אגף זה מגיע ומה הסטטוס, ולצלול פה פנימה כמו שראינו מקודם, וצ'ארטים נוספים ברמת כלל הפרויקטים, אם זה סטטוס של פרויקטים לפי יעדים וסטטוס המשימות לפי פרויקטים, בעצם מה שיכול לראות בכל פרויקט, כמה משימות יש לי, מה הסטטוס שלהם, לפי אגפים וצוותים, כמה יש לי בכל צוות או אגף, וכמה, ואיפה הם עומדים מבחינת לוחות זמנים, מבחינת סטטוסים, וגם לפי לוחות זמנים, בעצם בנינו איזושהי פורמולה, שכמובן אומרת לי האם המשימה באיחור, האם היא בזמן, האם סיימתי אותה באיחור, האם סיימתי אותה בזמן, כך שגם עוזר לנו למדוד את העמידה שלנו בלוחות הזמנים, וכמובן ניהול המשאבים, אם זה פר פרויקט מבחינת שעות שאנחנו משקיעים בכל פרויקט ופרויקט, ואם זה מבחינת כל עובד ועובד, כמה שעות הוא משקיע בכל פרויקט, ומבחינת משימות, כמה משימות יש לו שהוא סיים בזמן וסיים באיחור, או כרגע עוד פתוחות, וה-workload ברמת כלל המערכת, שפה אנחנו ממש יכולים לראות את העומסים מכל הפרויקטים, מכל הצוותים בסך אחד, ולראות כמה אנשים עמוסים, אז כמו שאמרתי מקודם, נגיד פה אני רואה שאני מעבר לקפסיטי, ואני רואה שחופית פה פנויה, אז אני ממש יכול להיכנס בצורה מאוד מאוד קלה, פשוט אני מוריד את עצמי ומעביר את זה לחופית, וככה פיזרתי את העומסים בין האנשים אצלי בארגון או בצוות, בסופו של דבר גם לראות מדדים תקציביים, איפה אנחנו עומדים מבחינת העלויות והוצאות בתוך כל פרויקט ופרויקט, וחתכים של כמה כסף אני מוציא בכל פרויקט ועל מה, ואני חושב שדי הראיתי הכל ונשאר 5 דקות אחרונות, אז שווה שננצל את זה לשאלות. תודה. יופי, תודה עידו. כמה שאלות שעלו ב-Q&A כן, בוובינר, אז בואו נעבור ביחד. יאללה. שאלה ראשונה נגעה לעולם של מידור ומידול בעצם של ההרשאות. כן, האם העובד חייב להיחשף לכל המידע על המשימה, האם אני כן. יכול לפצל ולהגדיר בצורה שהיא טיפה יותר מוגבלת, האם יש יכולת לתמרן במערכת? כן, אז התייחסתי לזה באמת בקטנה, אז באמת יש פה ניהול הרשאות ברמה גרנולרית מרמת עמודה ספציפית שאפשר ממש להסתיר תצוגה של עמודה או לנעול עריכה של עמודה, לדוגמה עמודת כספים, אולי אני רוצה להסתיר אותה לגמרי, שלא כולם רואים, רק אנשים ספציפיים, עמודת סטטוס של קידום שלבים או קידום יוזמות, אז זה ממש אני אנעל עריכה, ליכולת לשנות אותה רק אנשים ספציפיים, וגם ברמת כל שורה ושורה, ובורד יש כמה רמות שאפשר לתת. אוקיי, תודה. שאלה הבאה נוגעת בעצם אם יש לי כמה תפקידים בארגון שאני עובד בו, האם אני צריך כל פעם לקפוץ בין בורדים, או שיש מקום מרוכז שאני יכול לייצר לעצמי איזשהו דשבורד? מעולה. אז בעצם אפשר לייצר תצוגות שונות. בעצם תמיד הבורד שלנו, הלוחות, הם הדאטאבייסים שלנו, יש מה שנקרא main table, שזה תמיד כל הדאטאבייס, ועל גבי זה אנחנו בונים את התצוגות או הדשבורדים בהתאם לכל תפקיד ותפקיד או כל בן אדם, ואז יש כמה צורות מבט על אותו דאטה.
אוקיי, תודה. שאלה הבאה קשורה לעולמות של טופס בקשות וייזום פרויקטים, שראינו גם בחלק שלי וגם בחלק שלך כמה קריטי להגדיר פרויקטים בארגון. אז איך זה עובד ברמת הטופס? זה חילול של טופס מהמאנדיי, הראת, אז אם תוכל כן. להרחיב עוד טיפה. ומי יכול לענות על הטופס? זאת אומרת, האם אני יכול לשלוח את זה גם לגורמים שהם לא עובדים בחברה או בארגון? כן, אז הטופס הוא בעצם מבוסס על העמודות בתוך הבורד, הלוח ב-Monday, שכמובן אפשר להגדיר איזה עמודות אנחנו כן רוצים שיופיעו בטופס, לא יופיעו בטופס, איזה שאלות הן שאלות שהן שדות חובה, איזה שאלות הן שאלות מותנות, זאת אומרת עניתי על משהו א', אני צריך עוד 1, 2, 3 פרמטרים נוספים בגלל שעניתי תשובה מסוימת, אז זה גם אפשרי לייצר טופס דינמי. אוקיי. ולגבי היכולת מילוי של הטופס, אז זה תלוי בהגדרה, כל אחד בארגון שלו, אפשר שזה יהיה פנימי בלבד, אפשר גם לפתוח את זה שזה יהיה לגורמים שהם לאו דווקא יוזר במערכת, ואז הם יכולים למלא את זה. אוקיי, תודה. שאלה הבאה זה הבורד של הפורטפוליו, הוא צריך להיות מוגדר מראש, או שכל אחד מגדיר לעצמו? איך הגעת לתצוגה הזו? אז הבורד הפורטפוליו יחסית חדש ב-Monday, זה כמו שיש אובייקטים בתוך מאנדי של אחד זה בורד, אחד זה דשבורד, אז גם נמצא ממש בורד שהוא פורטפוליו, ובו השתמשתי. מהמם. עידו, אחלה. אני רק רוצה אם תוכל רגע רק להרחיב יותר על הפורטפוליו, זה בעצם מגיע pre-made, נכון? זאת אומרת, זה אומר שבלחיצת כפתור אתה יכול לייצר איזשהו פורטפוליו של פרויקטים שמקשר לך בין המשימות לבורד היי-לבל. סליחה, ועוד דבר שאני רק רוצה להגיד לגבי השאלה הקודמת על אם אני מפוזר בכמה לוחות, האם אני יכול לראות את הכל במקום אחד, אז באמת עידו דיבר על התצוגות, אבל יש גם את My Work, שאחר כך עידו הוא גם באמת הראה לכם שזה איזשהו מסך אחד שאתם יכולים לראות את כל המשימות שלכם מכל הלוחות השונים בארגון. רק רציתי לחזק את זה. יופי, תודה אורי. שאלה אחרונה ככה לסיום, שנוגעת, יש פה כמה שאלות שקשורות לממשקים, למערכות, בסדר? למערכות אחרות, אז אם תוכל להגיד איזה משפט ואז נתכנס כן. לסיכום. אז באמת יש מערכות שיש למאנדי אינטגרציות out of the box בתוך התוכנה. יש מערכות שבשבילן יש אפליקציות של שותפים נוספים, בעצם בתוך מאנדי יש מרקט פלייס של כל מיני אפליקציות של שותפים בארץ ובעולם, פיתחו על גבי מאנדי, וזה ממש אפשר להתקין ולהשתמש בזה. ויש למאנדי גם API פתוח, זאת אומרת שלכל ארגון גם אפשר ממש לייצר את האינטגרציות הספציפיות שהוא צריך עם ה-API. מעולה, תודה. אז שוב תודה לעידו ולצוות ולכל מי שעזר בהקמה של הוובינר, ולכם כמובן שהשתתפתם וצפיתם. אנחנו נעלה גם הקלטה וגם את המצגת. נשאר לאחל שנדע ימים שקטים וטובים יותר, שכל חטופינו יחזרו הביתה בתקווה רבה, ושיהיה לכולנו המשך יום שקט ורגוע. תודה רבה.